בוקר טוב עם ישראל, בוקר טוב, תראו, כיתה ד' של הבן שלי, ככה נראית כיתה. שוב אני חוזר ומזכיר, אנחנו לא נמצאים לא בקישינייב, אנחנו לא נמצאים בווינה בליל הבדולח או בגרמניה. תראו, תראו איך נראה במדינת ישראל בשנת 2021, תראו, נוראות השפע. אני פשוט בוכה. מה אתה מסביר לילד? מה אני אומר לילד שלי? תראו, תראו, שרפו את הכיתות, את הבית ספר. מה אומרים לילדים? איך מסבירים להם שהסבא שלהם עלה מאירופה והגיע לפה? מה אני מוריש לילדים שלי? עם ישראל, תתעוררו. עם ישראל, תתעוררו. הגורל שלנו, תלוי רק בנו, אף אחד לא שומר עלינו. תראו איך זה נראה.